אני מאוד מאוד נהניתי מהסרט. עריכה יפה וטובה. אגב, אל תשכח לבדוק אם הגיעה תשובה מהקרן. אז הוא מצא חן בעיני התפקיד שלו. הוא שיחק מאוד יפה. יהיה לך מזל. הצליחו ותעשו עוד סרט כזה. ויש לי נכדים בישיבת כתבי יריחו, והם מעולים נהנים שם, ואני נהנית שם. תזכו לי מצוות. אמן.